הישראלים משוגעים על פריימרק. זה לא סוד שחופשות רבות של ישראלים מתוכננות לא על בסיס אתרי התרבות וההיסטוריה של אותה מדינה, אלא על פי הנוכחות של ענקית האופנה באותה מדינה. וזה לא רק הישראלים כמובן, בשנה האחרונה החברה ייצרה הכנסות בשווי כולל של 9.5 מיליארד דולר. התוצאות המדהימות של פריימרק הן עוד יותר מדהימות, כי זה קורה בתקופה שחברות כמו JCPenie ו-Forever 21 נכנסו לקשיים. אז איך זה שפריימרק רק פותחת עוד ועוד סניפים? אני רוצה לעשות איתכם הפעלה. כנסו לאתר של פריימרק ותבחרו חולצה. כל חולצה, אני לא מסתכל. יופי, עכשיו תלחצו על צ'ק אביילביליטי. אתם לא יכולים לרכוש אותה באתר, והאתר מפנה אתכם לחנות, נכון? אני לא סושארד, אז איך עשיתי את זה? פשוט מאוד. מכל תשעה וחצי מיליארד הדולר הכנסות של החברה, אפילו לא סנט בודד הגיע מהאונליין. פריימרק מוכרת אך ורק בחנויות פיזיות. למה היא עושה את זה? למה החברה לא מאפשרת לצרכנים לקנות בדרך הכי נוחה שיש? בגלל שמכירות בגדים אונליין זה אולי נוח, אבל לחברות אופנה זה לא כלכלי. כדי שרשת אופנה תמכור אונליין, היא צריכה מרכז לוגיסטי ומפיצים מקומיים שדואגים להפצה של המייל האחרון. כל נקודה כזו בשרשרת נוגסת ברווחיות, וחברות אופנה מהירה בין קום מתנהלות ברווחיות נמוכה. אבל הבעיה הכי גדולה של עולם האופנה המקוון היא ההחזרות. לקוח שקונה אונליין מחזיר בממוצע הרבה יותר מלקוח שקנה בחנות, אחרי שראה מדד ושילם. בממוצע, עלות תפעול החזרה על קנייה בשווי של 100 דולר היא 26 דולר. המתמטיקה הזו הייתה ידועה לכל שחקני האופנה, אבל רוב החברות בחרו לבלוע את הצפרדע הזו על מנת לאפשר ללקוחות את הנוחות של האונליין. אבל פריימרק החליטה מההתחלה שהיא לא נכנסת למשחק הזה. היא החליטה שאת כל האנרגיה שלה היא משקיעה בחנויות הפיזיות כדי לשמר את הרווחיות, גם מחיר אובדן הכנסות באונליין. זו הייתה החלטה שנראתה נכונה עד שההוא בסין החליט לתת ביס באטלף. בין לילה, 189 חנויות פריימרק בבריטניה היו בסכנת סגירה, בעוד שלמתחרות של, של פריימרק, פעילות האונליין שלהן הייתה קרש הצלה. פריימרק נותרה בלי שום דרך לשרוד את המגפה, אך למזלה, המגפה לא הייתה מספיק ארוכה כדי לסגור את העסק לחלוטין. אבל בעוד שהמגפה לא גרמה לפריימרק לשנות את המודל העסקי, היא כן דחפה אותה לעשות שינוי, וב-2022 פריימרק השיקה את קליק אנד קולקט, שאפשרה ללקוחות להזמין ולאסוף את המוצרים בחנות. פריימרק ידע שברגע שאנשים יגיעו לחנות, הם לא יסתפקו במה שהזמינו ויקנו עוד, אם הם כבר שם. זה נקרא שופינג מומנטום. הרווח של פריימרק מחייב חשיבה בגדול. היא מוכרת בחנויות ענקיות, הרבה מוצרים ברווחיות נמוכה. אז כל החלטה שיווקית תמיד מכוונת לכך שיהיה כל הזמן הרבה טראפיק, כדי שסל הקניות הממוצע של כל לקוח יהיה כמה שיותר גדול. באירופה זה הולך מעולה. כי פריימרק ממוקמת בדרך כלל בקניונים, ששם יש תנועה ערה כל הזמן. אבל הכניסה לארצות הברית הייתה מדודה ואיטית יותר, כי ארצות הברית משופעת בקמעונאים עם שטחי מסחר ענקיים. זה לקח זמן לחברה כדי להבין את הפורמט הנדרש כדי להצליח בארצות הברית, אבל המספרים מראים שהנוסחה פוצחה, ועד 2026 הם יגדלו שם ל-60 חנויות. אז אנחנו אכן חיים בעולם דיגיטלי, שום דבר לא יעצור את הקדמה. הבינה המלאכותית כבר כאן, וכל מה שאנחנו מכירים ויודעים על החיים כנראה עוד ישתנה הרבה פעמים. אבל אותי אישית, זה דווקא מנחם שפריימר כאן... ושהיא מראה לנו שאפשר להצליח גם בלי אונליין, אלא רק על ידי הבנה וניצול החולשות שלנו כצרכנים.